מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. So it strikes me that in those early years of yours, you were a rebel. You were not ready to accept the normal life, the conformist life. You were against it. What is normal life? The normal life is abnormal life. We wanted to create a new life, not the life which exists. I believe that these are right to this country. Not taking away from others, but recreating it. So when did I reach the ideal to create everything from the beginning? Only 14 years ago. I once came back from Elect. And suddenly I see there's some young people, a few huts. So I left my car, I went down, asked them, what are you doing here? They told me, we were fighting the war of independence in this place. Here I saw that that dream can become a fact. And I decided, although I was then Prime Minister, Minister of Defense, I decided to join them to start building up in the desert where there's no soil, no water, no grass, no rain. So you mean to tell me that only 14 years ago, beginning your dream... That's it. Create everything from the beginning, because until then it was impossible. מגיע לו שיכתבו עליו שיר, הדמות הזאת שהפכה ציור, הראש המקריח, השיער הלבן, הדיבור החתוך של האיש הקטן. מגיע לו שיכתבו עליו שיר, בלי האיש הקטן גדול הזה, בלי האיש הקטן גדול הזה, לא יכולנו לשיר שירים בלי האיש הקטן גדול הזה, בלי האיש הקטן גדול הזה, לא יכולנו להיות אנשים. על כן מגיע לו שיכתבו עליו שיר, לא להגיד לו תודה, מגיע לו שיברכו אותו, כי בלי האיש הגדול גדול הזה, בלי האיש הקטן גדול הזה, בלי האיש הקטן גדול הזה, מגיע לו שיכתבו עליו שיר, מגיע לו שיכתבו עליו שיר. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. אופירה גלוסקה, גלעד שפירה, המכון למורשת בן גוריון הוקם מתוקף חוק דוד בן גוריון בשנת 1976 לזכרו ולפועלו של דוד בן גוריון ולהנחלת מורשתו לדורות. זהו גוף חינוכי היסטורי שמרכז ומתרכז כולו
במדרשת בית גוריון בנגב. במכון בוחנים את חמשת נושאי הליבה במורשת, במורשתו של דוד בן גוריון: ממלכתיות, מנהיגות, חברות, חברת מופת וחלוציות ונגב. בן גוריון נולד ב-1886 בשם דוד יוסף גרין לשיינדל ואביגדור גרין בעיירה פלונסק שבפולין. בן רביעי למשפחה בת חמש נפשות, בילדותו כונה דובצ'ה ולמד בחדר. כבר כשהיה בן 14 הקים ביחד עם חבריו ובעידודו של אביו את אגודת עזרא, שהכשירה את חבריה לקראת עלייה לארץ והחייאת השפה העברית. הוא עלה לארץ בגיל 20 והפך להיות ממנהיגי הבולטים של תנועת העבודה ומנהיגה הראשון של מפאי, מפלגת הפועלים, מפלגת פועלי ארץ ישראל. היה יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית ויושב ראש ההנהלה הציונית, עמד בראש הנהגת היישוב העברי בארץ ישראל בתקופת המנדט, מילא תפקיד מרכזי בניסוח מגילת העצמאות, וב-14 במאי 1948 הוא מכריז על הקמת מדינת ישראל ועל עיצוב דמותה כמדינה דמוקרטית. אנו מכריזים בזאת, ככה זה נאמר, הוא הכריז על פירוק המחתרת והקמת צה"ל, חתם על הסכם השילומים עם גרמניה, מלחמת סיני, מקים את הכור הגרעיני בדימונה, הכל כמובן בעידודו של שמעון פרס. ב-1955, אחרי שעזב לשדה בוקר, חזר בן גוריון לממשלה לתפקיד שר הביטחון בממשלתו של משה שרת. אחת ממטבעות הלשון שטבע היה שמום. שמום, זאת אומרת, קחו את האום הזה וזה שום דבר. ב-1955 נערכה הצבעה על הצעתו לכיבוש עזה מידי המצרים. אתם רואים, גם לאנשים גדולים יש לפעמים קריזות שאתה לא יודע מה הם. את ההצעה הזאת דחו כולם, אף שרוב שרי מפאי, וביניהם גולדה ולוי אשכול, תמכו. לך תדע. ביולי 1955 חזר לכהן כראש ממשלה ושר הביטחון. בגיל 77 התפטר בשנית מראשות הממשלה וחזר לשדה בוקר. ב-1965 הוא מעמיד את עצמו לבחירה, אך מרכז מפאי בחר את אשכול ברוב גדול. בבחירות לכנסת העשירית זכתה מפלגתו רפי, רשימת פועלי ישראל, בעשרה מנדטים ונותרה באופוזיציה. ערב מלחמת ששת הימים מסרב בן גוריון להצטרף לממשלת ליכוד לאומי בראשותו של לוי אשכול ונותר בכנסת כסיעת יחיד. עקשן האיש הזה היה. בתום המלחמה הוא תומך בנסיגה תמורת שלום אמת מכל השטחים, פרט לירושלים ורצועת עזה. ב-1970 פרש סופית מהכנסת ומפעילות פוליטית. כדי שתבינו, שנים, הרבה שנים אחרי זה, כשאנחנו באנו לבקר בעזה ונפגשנו עם שר החוץ המצרי, אמרנו לו, קח את עזה, מה אנחנו צריכים? עכשיו אנחנו עושים שלום, אז שעזה גם כן תהיה מצרית. הוא אומר, לא, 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 עזה זה בעיה שלכם. הם הבינו טוב מאוד מה שבן גוריון לא רצה להבין. בחייו האישיים, במהלך שהותו בניו יורק בשנת 1917, פוגש בן גוריון את פולה מונבז, אחות במקצועה ופעילה במפלגה הציונית פועלי ציון. הם נישאו ומאז לא נפרדו דרכיהם. לזוג נולדו שלושה ילדים: גאולה שהייתה מורה במקצועה, עמוס שהיה ניצב וסגן מפכ"ל במשטרת ישראל, ורננה פרופסור למיקרוביולוגיה. בן גוריון נפטר לפני 50 שנה, ומשום כך אנחנו כאן היום, ב-1 בדצמבר 1973, בגיל 87, קברם המשותף של דוד ופולה בן גוריון נמצא במדרשת בן גוריון מול נחל צין. הוא ביקש כי לא יישאו הספדים על קברו ולא יראו מתחי כבוד בטקס ההלוויה. דוד בן גוריון פרסם עשרות ספרים, רובם קובצי מאמרים ונאומים, ומאותם לקטי מכתבים ומחקרים היסטוריים על היישוב העברי בארץ ישראל ועל תולדות המדינה. הערב ננסה ללמוד עוד צדדים על אישיותו של האיש שלקח יוזמה, לא פחד ואמר,
אנו מכריזים בזאת ושינה את פני המזרח התיכון. והנה המספרים שיגיעו תכף אחרי השיר הבא של אופירה. אופירה, מה תשאירי לנו בשיר השני שלך? סימונה מדימונה. סימונה מדימונה. אבל יחד קדימה. עם הקהל, נשמח שתצטרפו אלינו. יום יום על רמת דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזופה ושמה סימונה, הוא צפה לבן זוגה. שזופה ושמה סימונה, הוא צפה לבן זוגה. ביוקדת אהבה לשחורה ולנבה, וליבי לארון ירונה לסימונה מדימונה, וליבי לארון ירונה לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה, עמק סדום גופרית ומלח לשזופה עיניי קלות, כבר קלות עבר הקלח, רק ליבי שיקות קלות, רק עלות עבר הקלח, רק ליבי שיקות קלות. ביוקדת, ביוקדת לשחורה ולנבה, וליבי לארון ירונה, וליבי לארון ירונה לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה, על ראשי אכבוש לי כובע, אחתת רגליי בחום, אטפסת עד מטר גובה אל סימונה לי מסדום, אטפסת עד מטר גובה אל סימונה לי מסדום. יחד וביוקדת לשחורה ולנבה, וליבי לארון ירונה לסימונה מדימונה, וליבי לארון ירונה לסימונה מדימונה. היי סימונה, היי סימונה מונה, היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. אופירה גלוסקה, תודה רבה. אופירה, את שרת את השיר ועשית אותו בצעד תימני, למרות שסימונה הייתה ממרוקו. נכון. שיהיה ברור. כל דבר אנחנו הולכים לתימן. זה לא היה, אין סימונה אחת תימניה. בדרך כלל זה מרוקאיות. אז אני עשיתי אותה תימניה, סימונה. עברת אותה. מדימונה. אני רוצה להזמין לבמה את יריב מוזר. יריב מוזר מפיק ובמאי קולנוע, כתב וביים את הסרט בן גוריון אפילוג, שקטע קצר ממנו ראיתם פה, וזה סרט תיעודי ישראלי צרפתי משנת 2016, זכה בפרס אופיר כסרט התיעודי הטוב ביותר. הסרט מספר על העשור האחרון בחייו של בן גוריון, היה חבר הנהלת פורום היוצרים הדוקומנטריים וחבר הנהלת האקדמיה הישראלית לקולנוע. בשנת 2022 זכה בפרס הבמאי התיעודי הטוב ביותר על הסדרה אייכמן ההקלטות האבודות. זה סרט מזעזע, מזעזע, זה פשוט לא להאמין. ולאחרונה הקרין את יומני גולדה עם מירון מציני, שתכף יעלה לבמה. ואני רוצה להגיד לכם שכל הדבר הזה הוא באדיבות ערוץ 8, הקטע הזה של הסרט. אוקיי, אנחנו נזמין לבמה את דוקטור גילי גופר. דוקטור גילי גופר היסטוריונית, המתמחה בציונות ובמגדר. שלום לך. מנחה, מרצה ומורה, עובדת בפיתוח תוכניות לימוד במכון למורשת בן גוריון, וחוקרת באוניברסיטה בן גוריון ובאוניברסיטה חיפה. ראית איך נכנסנו את המילה חוקרת? אפילו שמת לב. אני מזמין לבמה את פרופסור מירון מציני,
פרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית בירושלים, לשעבר מנהל לשכת העיתונות הממשלתית, ובתוקף תפקידו היה דובר לשכת ראשי הממשלה, גם של לוי אשכול, גם של גולדה, וגם של יצחק רבין. הוא הכיר באופן אישי את פולה בגוריון ואת דוד בגוריון. אני מזמין לבמה את איתן דוניץ. איתן דוניץ הוא מנכ"ל המכון למורשת בן-גוריון. בן-גוריון היה לדעתי מאושר מזה שבחור צעיר מנהל את המערכת הזאת שנקראת המכון למורשת בן-גוריון. הוא גדל והתחנך במדרשת בן-גוריון, והוא מנהל אותו עכשיו, את המקום הזה. אביו, דוקטור יגאל דוניץ, זכרונו לברכה, מעוזריו האחרונים של דוד בן-גוריון, הקים את הארכיון למורשתו והיה בין מנהליו. כבוד ושמחה לי להזמין לבמה את אלוף מיל עמוס ידלין. עמוס ידלין הוא יושב ראש מועצת המכון למורשת בן גוריון. תגיד לי, מכל העיסוקים שיש לך, אתה גם לוקח על עצמך את הדבר הזה שהוא די כבד, זה לא איזשהו סתם מכון. אתה צריך לנהל את, להיות היושב ראש של מכון בן גוריון. א', יש לי מנהל מצוין. תיארתי לעצמי שזה מה שתגיד. שעושה את העבודה, אבל אני חושב שבן גוריון זה באמת האיש שעיצב את מדינת ישראל, לקח את ההחלטות הכי חשובות. הכי חשובות, הקמת המדינה, דיברת על ההכרזה, ניהל את מלחמת העצמאות, קבע את הגבולות של ישראל, נתן לה את האוריינטציה הפרו-מערבית, צהל, כצבא אחד, מצד אחד הוא פרק את מטה הפלמ"ח משמאל, את האצ"ל מימין, ודאג שיהיה צבא ממלכתי וחינוך ממלכתי, וכל הדברים שהוא עשה עד עצם היום הזה, 75 שנה קדימה, אגב לטוב ולרע, זה האיש. דבר שני, כתוב בתלמוד, ואת זה לא לימדו אותי בקיבוץ, אבל ראיתי את זה יותר מאוחר, בעצם שנהייתי ראש אמן, שמאז שנחרב בית המקדש, נתלה נבואה מנביאים וניתנה לקטנים ושוטים. אז בן גוריון לא היה קטן ולא שוטה, אבל הוא הדבר הכי קרוב לנביא שאני ראיתי. בדברים שהוא כתב לפני 75 שנה, 80 שנה, הם קורים היום. אם זה קשור בטכנולוגיה, אם זה קשור בעלייה של סין כמעצמה עולמית, אם זה קשור ביחסים של ישראל עם העולם, אם זה קשור בעובדה שכולם התכוננו למלחמת העצמאות נגד ערביי ישראל, הוא כבר ידע שהמלחמה תהיה עם כל המדינות ערב. וכמעט אין נושא שהוא נגע בו והוא לא ראה אותו בצורה קרובה לנבואה. ולכן שהציעו לי להיות ראש המכון למורשת בן גוריון, אמרתי שאני אעשה את זה בשמחה. אני גם איש הנגב, נולדתי בנגב ופיקדתי על בסיסים בנגב, וחזונו של בן גוריון לגבי הנגב היה תמיד לנגד עיניי. ובן גוריון אמר שהנגב הוא המקום שבו ייבנה העם בישראל, אם הוא ייבנה בצורה נכונה, כי שם האדמה והקרקע מחכה לאנשים, וזה בעצם המקום הכי רחב בכתפיים של מדינת ישראל, או במותניים. ואני עוד ימשיך וידבר על זה אחר כך, אבל הקשר אבל שלי... אבל יש לי הרגשה שבסופו של דבר, גם אהרון אבא היה זה שגם כן דחף קצת את העניין הזה, והיה לך מאחורי ההחלטה הזאת לקחת את הג'וב הזה. תראה, אבא, גם הוא איש הנגב, והוא קשור לבן גוריון מאוד. הוא היה מצעירי מפאי, הוא הלך לעולמו לפני שנה בגיל 96, אבל בשנות ה-50 הוא היה מצעירי מפאי, ורוב הצעירים היו אז שייכים לקיבוץ המאוחד, לחבר'ה שחשבו שהגאולה תגיע מברית המועצות, ואבא יום אחד נכנס לחדר האוכל של הקיבוץ, שהוא היה המזכיר שלו, וראה תמונה של סטלין ואמר עד כאן. כיוון שאימא שלי הייתה בגרעין לקיבוץ של איחוד הקבוצות והקיבוצים, הוא עבר לקיבוץ הזה, לחצרים, והיה מאנשי בן גוריון. הסיפורים היום זה לא על אבא,
אבל הוא גם ידע להתמודד עם בן גוריון. אבל אבא היה אחד מיקירי הפסטיבל, הוא היה פה קבוע. אין פסטיבל שהוא לא היה בו, וגם כשהוא לא הוזמן, הוא קנה כרטיס ותמיד ישב באולם, ואיכשהו דיברו משהו ואמרו, ואהרון ידלי אומר, אני כאן. אז אני רוצה להגיד לך משהו, גילי. דוקטור גילי, כן? המחשבות הפוליטיות... גילי זה בסדר. מה? גילי זה בסדר. גילי זה בסדר? זה בסדר. המחשבות הפוליטיות של דוד בן גוריון. יש לי הרגשה באיזשהו מקום, עם כל זה שהוא היה מאוד פוליטי, הוא לא היה פוליטיקאי במובן של פוליטיקאי שיש לו צד כלשהו. הוא כל הזמן ראה דברים באיזשהו מקום שהם נתנו לנו את ההרגשה של כלל עם ישראל, כלל הישראליות, כלל הקמת המדינה, ולא משהו שאיזה אינטרס אישי יושב אצלו, או שאני טועה. תראה, קודם כל אני חושבת שהדרך שבה אנחנו תופסים את המולג מושג פוליטיקאי כדבר שלילי היא לא טובה. פוליטיקאים זה אנשים שלוקחים על עצמם לעצב את המציאות. זה אנשים שאנחנו שולחים כדי לעצב בשמנו את איך המרחב הציבורי שלנו. אבל אנשים קונים לעצמם את השם, למשל אינסטלטור זה דבר חשוב, הוא עושה לנו מים בבית, אבל את יודעת, לא תראי מישהו שאוהב את האינסטלטור. אני לא יודעת לגבי זה, אבל בכל מקרה, אני חושבת שהוא היה פוליטיקאי במובן הטוב של המילה. הוא חשב שהוא ראה בעצמו מי שאחראי על גורלו שלו, וגורלו שלו היה תלוי בגורלו של עם ישראל. והוא ראה פוליטיקאי מבחינתו הוא מי, הוא מנהיג, מי שעושה הכל כדי לעצב את המציאות. ובמובן זה נעים לנו להגיד מדינאי, אבל פוליטיקאי זה הדבר הזה. בדיוק. אז איך את... רק אני רוצה להגיד, כן. זה לא אומר שלא היו לו אינטרסים נוספים. אף אחד הוא לא ניטרלי. ברור שלא. תראי, אוקיי. גבעתיים אהובתי זה דבר שנחקק אצל בן גוריון, כי היו לו כמה כאלה כאן בגבעתיים. כנראה שפעם חשבו שהיפות כולן בחיפה, אבל כנראה שהיו גם כמה יפות פה בגבעתיים, וזה רק בסוגריים כדי לדעת שהאיש היה חי. אז אוקיי, בוא נניח את זה בצד, לא ש... כי זה לא מדיני. מה? זה לא מדיני. לא, כי בדיוק דיברתי על זה עם יריב לפני זה. כי זה לא הדבר הכי חשוב על מדינאי. לא, כי יריב בסרט שלו לא מראה שום דבר מהעניין הזה, אולי בגלל שזה 10 שנים של חייו האחרונות, ואולי הוא כל כך אקטיבי. זה גם נכון, וגם אני חוזר על מה שהיא אומרת, זה לא באמת מעניין. זה מעניין האם המנהיג שלנו, איך נראים החיים שלו, האם זה משפיע על ההחלטות שהוא מקבל, על האידיאולוגיה שלו. אני גם חשבתי שזה באזורים שפחות מעניינים אותי. את יודעת מה, איך את נתקלת בבן גוריון? איך זה מתחיל? איך זה מתחיל? תראה, אם רגע לענות באמת, אני בעצם נתקלת בבן גוריון רק כאשר אני באה לעבוד במכון למורשת בן גוריון. אני בתור סטודנטית לתואר ראשון, בן גוריון היה מסומן אצלי ברעים הממסדיים, אלה שפחות מעניינים אותי, יותר עניינו אותי מהפכנים, גם היום. אבל, ואז חברתי פולה, לא בן גוריון, קבלו, הזמין אותי לבוא לעבוד במכון למורשת בן גוריון. ולפתע בן גוריון הפך להיות חלק כל כך מרכזי בחיים שלי, שזה לקח זמן, אבל באיזשהו שלב התחלתי לראות בו צדדים אחרים. לא רק מי שמייצג את הממסד, את הקבוע, הפוליטי במובן שאתה התכוונת אליו בהתחלה. כי קשה לא לאהוב את מי שמכירים את נעלי הבית שלו. וכשעובדים במכון למורשת בן גוריון, עובדים גם בצריף בן גוריון, וזה חלק ממה שיש. ורק אחרי שהתחלתי לעבוד במכון למורשת בן גוריון, אפילו כמה שנים אחרי שהתחלתי לעבוד במורשת בן גוריון, התברר לי שההורים שלי בתחילת דצמבר 1973, עזבו אותנו, 4 ילדים קטנים בבית, כדי ללכת מול ארונו של בן גוריון כאשר הוא הוצג בכנסת לפני ההלוויה שלו. בכלל לא ידעתי את זה, הם סיפרו לי את זה רק אחרי שהתחלתי לעבוד במכון. זאת אומרת, אני באה מכן משפחה בן גוריון. כאן ערכת את הספר הזה, המחשבה הפוליטית של דוד בן גוריון, שזה מבחר ממאמריו. עם פרופסור אבי בראלי. כן, וזה פשוט מעניין, כי המאמרים שלו הם מה שנקרא שלו. אף אחד לא התערב, אף אחד לא אמר לו מה להגיד או איך להגיד. וזה בעצם
בן גוריון נטו בעניין הזה. מה זה לנהל את המקום הזה? מה זה לנהל, מר דוניץ? מה זה לנהל? לא שאלת שום דבר. ככה, לנהל את המקום הזה זה בעצם להגיע כל יום, להסתכל על הנוף הבראשיתי של נחל צין, גם את הצהוב, אם יש שיטפונות קצת הירוק, ולהגיד אוקיי, האיש כבר מת 50 שנה השנה, והוא כל כך, כמו שאמרו פה לפניי, כל כך השפיע על הרבה דברים, עדיין משפיע עלינו היום, אבל איך אתה מתווך את זה? איך אתה מתווך את זה לאנשים של היום? זה בסוף, מכון למורשת, הוא בסוף צריך להגיד, חברים, חברות, אני לא מדבר על העבר. אני מדבר על העתיד עם צידה לדרך מהעבר. אז קודם כל, לנהל את המקום הזה, להגיד, אתה לא מכון היסטורי, אתה מכון חינוכי היסטורי. אתה רוצה להסביר ולדבר על בן גוריון ולקשר אותו, את מורשתו, אגב, לא את האיש עצמו, לחיים של האנשים. אז קודם כל לנהל זה להרגיש כל יום שיש לך, יש לך מסע כבד, בסוף אחד... מתי התחלת לנהל את המקום הזה? לפני 5 שנים. בן כמה היית אז? 38. וואלה, אתה בן אדם צעיר, 38, מנהל את אחד הגופים הכי בסיסיים של מדינת ישראל, שיש בהם את ההיסטוריה המיידית של הקמת המדינה. תראה, אני, כמו שאני אומר, אני לא חושב שהייתי יכול לברוח מזה. אני גדלתי במדרשת בן גוריון, אבא היה מעוזרים של בן גוריון, הוא הקים את הארכיון למורשת בן גוריון, אמא ניהלה את התיכון לחינוך סביבתי, ובסוף בן גוריון, על אף שהוא מת 7 שנים לפני שנולדתי, נכח אצלנו בשולחן האוכל. זאת אומרת, מורשתו, וכל הזמן דיברנו עליו. זאת אומרת שגם שהגעתי, שהייתי סטודנט, למדתי בבן גוריון, אוניברסיטת בן גוריון, התחלתי להדריך במכון, ואז התחתנתי וזה, ופתאום ראיתי משרת... הוא התחתן בזכות המכון למורשת בן גוריון, זה חשוב. זה נכון, פגשתי את אשתי במכון למורשת בן גוריון, שנינו היינו מדריכים, תודה גילי. היי עיניו. אתה מבין, אתה צריך היסטוריונית, אתה יודע מתי התחתנת, למה התחתנת, מה... לא, לא, אני דווקא לא צריך היסטוריונית, אני מרגיש את זה יפה מאוד. וראיתי שמחפשים סגן, אז קפצתי על זה, ובסוף סגרתי מעגל עם אבא שלי, זכרונו לברכה, בקטע של הנחלת מורשתו של בן גוריון. אז זה הרבה, אתה יודע, אני עושה את מה שחלמתי לעשות, נורא כיף לי. אתה יודע, מתוקף היותו של בני משרת ברמון, הנכדים שלי למדו בבית ספר שמה, תיכון לחינוך סביבתי. לא, לא, בבית הספר, הם לא היו בתיכון שמה, הם היו צעירים. צין, בבית ספר צין? בבית ספר צין. וזה, אתה רואה דבר נהדר, אתה רואה, ילדים יוצאים מהכיתה, והם יוצאים אל מדבר נקי, שקט. ומתוקף זה גם הם מדברים בשקט. הם מדברים אחד עם השני בשקט. עכשיו, ילדים עירוניים ישר, אתה בא לחצר, צועקים. שם הם דיברו נורא בשקט. וזה סוג של חינוך בלהיות שם. אני לא יודע אם אנחנו מדברים כל כך בשקט, אבל אנחנו בטח, ברגע שאתה רואה את כל הנופים הגדולים האלה, את הנופים הבראשיתיים האלה, שאתה קם בבוקר, אתה אומר, יש לי עוד המון עבודה לעשות. זה כאילו חלק מהקטע. אתה נכון שזה זמן מדבר והכל, אבל ברגע שאתה רואה צהוב, אתה רוצה לעשות דברים. אני חושב שזה ממש קריאה לפעולה כל הזמן, המגורים בנגב והחיים בנגב, זה גם קריאה להיות אחד עם השני, אבל זה גם קריאה לעשות דברים כל הזמן. פרופסור מירון, אתה מכיר מאוד טוב את פולה בן גוריון. כשהיא עוד לא הייתה פולה בן גוריון, היא הייתה פולה... מהבית. לא, לא, עוד לא, עוד לא. אני לא כזה זקן. אני פגשתי את פולה בן גוריון פעם ראשונה, אני חושב שהייתי בן או 8 או 9, הייתה חברה טובה של אמא שלי. במלחמת העולם השנייה היינו לפעמים, אמא שלי הייתה לוקחת לתל אביב, היום היינו קוראים לזה שיחות עדכון. אז היינו מתחילים אצל, בנוסעים תל אביב, אוטובוס 4, אלנבי, בן יהודה, שדרות קרן קיימת, נפגשים עם פולה במטבח. מי עושה מה למי, איך, מתי, איפה, הכל ביידיש או באנגלית, לא הבינותי כלום. משם הייתה נוסעת, נוסעים לעוד חברות שלה,
ושיחת סיכום בוועד הפועל עם גולדה מאיר. ואז חוזרים לירושלים, מבסוטים, הכל בסדר. פעם הבאה שראיתי את בן גוריון, אמא שלי סידרה לי הסעה, אמרה, יש מישהו מהסוכנות שנוסע לירושלים, אני אסדר לך הסעה. לקחו אותי, הביא אותי לשדרות קרן קיימת, נכנס בן גוריון למכונית, נרדם וישן כל הדרך לירושלים. אז זה המפגש שלי הראשון עם בן גוריון. לימים אני זוכר, פרס כתב שהוא ובן גוריון נפגשו, והייתה להם שיחה באוטו על טרוצקי או על לנין או על שפינוזה או משהו כזה. לי לא היה מזל כזה. תרשה לי לומר מילה טובה על פולה. ולמה לא? מפני שהיא לפעמים הייתה מטרה, יעד לאלבונות, אמרו שהייתה אישה מעניינת, מוזרה. פולה, העם בציון, אזרחי ישראל, חייבים לאישה הזו חוב אדיר. היא שמרה עליו, היא גוננה עליו. ואני ראיתי אישית הרבה פעמים, בערב המים על יד המיטה שלו, הנעלי בית, שיוכל את הלבניה, שינוח. העובדה שבן גוריון תפקד מצוין כל כך הרבה שנים, והיה לו את השקט הנפשי שהיה זקוק לו על מנת לעשות את מה שהוא עשה, צריך לייחס ולכן להעריך מאוד את פולה. אבל הוא לא לקח אותה איתו כשהוא נסע לארצות הברית. הוא לא רק לארצות הברית, הוא מרבית הנסיעות שלו לא לקח אותה איתו, זה נכון. למה? הוא רוצה לחסוך כרטיס למדינת ישראל? לא, אני מעריך שהוא רצה שקט מסוים גם מפולה בזמן שהוא נסע לחוץ לארץ, ולכן הוא השאיר אותה. חוץ מזה, היו שלושה ילדים שהיה צריך לגדל, מישהו היה צריך לשמור עליהם. אז פולה שמרה עליהם. בהזדמנות זו אני אספר עוד סיפור עם פולה בן גוריון. 65 בן גוריון התפטר, ופולה הוזמנה על ידי צים, נדמה לי, להשיק אונייה ישראלית באיזו מספנה בצרפת. אז שאלו אותה, מי את רוצה שיתלווה אלייך? אז היא אמרה, אני רוצה את רגינה, זה אמא שלי. אז שתי הגברות נסעו לצרפת, חזרו, אשתי הייתה אז בהיריון מאוד מתקדם עם הבן שלנו מיכאל, שאמור להיות פה באיזשהו מקום. מגיעים לשדה התעופה לקבל את פני הבאות. הנמל תעופה כרגיל בשיפוצים, באולם הנוסעים הנכנסים, כיסא אחד יושב בן גוריון. מגיעות הנשים, פולה באה, במקום לשאול אותו, מה שלומך, איך אתה מרגיש? בן גוריון! היא בהיריון. הוא קפץ, ואשתי אמרה, לא נעים לי, איך זה, שבי, אחרת יהיו לי בעיות בבית. אז היא ישבה, הבן שלי טוען, כנראה בצדק, שהוא היחידי בעולם שבן גוריון קם לכבודו חודשיים לפני שהוא נולד. יצא לי משום מה להיות אחראי על פגישות של כתבי חוץ עם בן גוריון למעשה 10 שנים, מ-62 עד 72. אבל אנחנו בפרק פולה עדיין. עכשיו אנחנו עם פולה. מותר לספר פה סיפור שלא הייתי עד ראייה אלא עד שמיעה. והמקור של הסיפור הזה, תסלח לי יוסי, אבל גם כן מספר סיפורים מאוד חשוב, עזר ויצמן. הסיפור הוא, הייתה יריבות גדולה מאוד בין בן גוריון וויצמן, חיים ויצמן. היו היפוך גמור, בן גוריון היה נמוך, קול צווחני, מבליע את המילים שלו. ויצמן היה גבוה, מלכותי, קול בריטון עמוק, פרופסור לכימיה, איש עשיר. גר בלונדון, בסוויטה, בלון דורצ'סטר, נסע ברולס רויס, בדיוק היפה בן גוריון. תודה לאל שהיה בן גוריון בזמן שהיה צריך להיות בן גוריון. לימים בן גוריון גמלו, והנשיא, סמכויות הנשיא נקבעו למעשה על ידי בן גוריון. קודם כל הייתה יריבות לא לעמוד, וכנראה גם יריבות
בין פולה וורה ויצמן, שהייתה הרופאה מצידה. כי וורה הייתה הלידי הראשונה. וורה הייתה הלידי הראשונה, ופולה הייתה הלידי השנייה. אבל זה פער עצום בהתנהגות, בצורה, בסטייל, בסגנון וכו'. ויצמן בית ב-52, זוכר את זה היטב, בדיוק סיימתי קורס צינים, עבדתי משמר כבוד על יד הארון שלו ברחובות. 7 שנים לאחר מכן, זה הסיפור של עזר ויצמן, נרו, שהיה ראש ממשלת הודו, ביקר אצל נאסר במצרים וביקש לראות את מחנות הפליטים ברצועת עזה, הטיס אותו במטוס של האום, וכנראה שמטוסי חיל האוויר התקרבו קרוב למטוס של האום, תלונה חריפה, וזה הגיע לראש הממשלה ושר הביטחון, והוא נתן פקודה שמפקד חיל האוויר יבוא אליי הביתה בשבת בבוקר. מתייצב ויצמן, דופק בשער, יוצאת פולה. מה אתה רוצה? מה אתה מפריע לו? מה אתה מבלבל את המוח? שבת היום. פולה, תני לי להיכנס, אז כן קרה לי. נמשך ויכוח, בסוף אמר לו, תחכה פה, הלכה כמה צעדים וצעקה למעלה, בן גוריון, ויצמן בא, לא זה שמת. יש עוד כמה סיפורים על האישה הזו. יהיו עוד. פרופסור מירון. מרדוניץ. יש פה כזה מספר סיפורים דגול, אז אני מנסה לראות אם על אף צעירותי, אני אתמודד עם הדבר הזה. ככה, בעצם אבא שלי היה סטודנט לתואר ראשון באוניברסיטה העברית, ואמרו לו כמה דוקטורים ופרופסורים שמחפשים סטודנטים לעשות איזה מחקר על בן גוריון, שהוא עוד היה בחיים. זה היה ממש בסוף שנות ה-60. אבא שלי היה אמנם סטודנט וזה, אבל היפי כזה עם שיער ארוך, מה שלא ממש... לא ממש היה נהוג בקרב הסטודנטים, זה היה קצת מוזר. ובכל מקרה, אז לאט לאט הוא התחיל לנסוע לצריף בן גוריון באותם השנים. ואז כשהם נפגשו, הוא ועוד כמה סטודנטים יחד עם בן גוריון, מושא הכתיבה, אז הוא ראה כל הזמן שבן גוריון מחטיף לו סב מבטים ככה כל הזמן, הסתכל לעברו כל הזמן. ואז בסוף הזקן סימן לו, בוא רגע. והוא שאל אותו משהו על השיער, באמת. זה לא הסתדר לו. ולאט לאט באמת נקשרו קשרים אישיים ביניהם, ולאט לאט אבא הוא התחיל, אבא כאמור הגיע בשביל המחקר, ולאט לאט שכחו מהמחקר יותר, והוא הפך למעין עוזר של בן גוריון. ואני זוכר שאבא סיפר, אבא סיפר, כן, הנה אני גם עושה את מה שגילי, הטריק שגילי אמרה, אבל אני באמת זוכר אותו מספר לי, שיום אחד שהם היו בתל אביב, רמת האינטימיות כנראה הייתה גבוהה, הוא אמר, יגאל, אני הולך לישון, תאיר אותי בכך וכך. והזקן עולה לקומה השנייה והולך לנוח, ואבא סיפר שהוא עלה במדרגות, בזמן, בשעה היהודה, הוא ראה, היו בזמנו, אתם בטח זוכרים, היה נהוג שאנשים חשובים חתמו, היו להם תמונות שלהם בבית, והם היו חותמים לאנשים שביקשו. אז אבא עליים החליט לנסות את מזלו, ולקח תמונה של בן גוריון, איתו להעיר את בן גוריון, ואז הוא, אחרי שהוא העיר אותו וזה, הוא אמר, תגיד, בן גוריון, אתה יכול לחתום לי? אז הוא חתם, ואז אבא רואה שהזקן כותב משרבט בכתב יד המיוחד שלו ליגאל דוניץ, בידידות, ואז אבא שלי רואה שהוא לא מפסיק, שהוא עוד כותב משהו, ובאהבה, דוד בן גוריון. והתמונה הזאת תלויה אצלי במשרד עד היום. אז כן, אז ככה, זה הקשר שמוביל אותנו. עכשיו אני מבין למה הוא כתב לו באהבה, כי הוא היה היפי. יוסי, אתה כל הזמן נמשך לדברים האלה. Make love, not war. אבל אני רוצה, אפרופו, גם השירים עם הדיו, וגם שדובר על קיבוץ שדה בוקר, אז אני רוצה לספר לכם על איך הרומן של בן גוריון עם שדה בוקר התחיל.
קראנו, ביומן של בן גוריון כתוב, הוא עלה לשדה בוקר בדצמבר 1953, ואני אספר את זה דווקא מהיומן של בן גוריון. ב-17 בדצמבר הוא כותב ביומנו, 1953, הוא כותב שהיום התעוררתי והלכתי לעבוד בשדה, ואז הוא ממש מתאר, הם לקחו, שני האנשים לקחו, העמיסו את הזבל על המסעית, נסעו, פיזרו אותו, ואז הוא אמר, ביום למחרת, שהיינו צריכים לעשות בחריש, אני והאיש ומי שאיתי, ומישהו היה צריך להחזיק את הפרדה, ומישהו היה צריך להחזיק את המחרשה, ועכשיו, הוא בן 67, כן? הוא לא עסק, הוא עסק בעבודה משרדית כבר 40 שנה, הוא אמר שזה, הוא כותב ביומן, זה היה כל כך קשה, כי זה לא רק להחזיק שזה יהיה ישר, גם צריך להחזיק שזה ייכנס לתוך האדמה, ואז הוא כותב, מסיים ביומנו, שהוא הרגיש ממש עצמותיו נשברו, אחרי היום הזה, אבל לא ויתרתי, ואת הצד השני, שזה נורא מעני, רואים חברו יהושע כהן, איש לחי, רוצח ברנדות, ושומר ראשו של בן גוריון, ואחד מאנשי קיבוץ שדה בוקר, מספר בראיון, שאגב, קראתי אותו, ואז בסוף הסתכלתי מי ראיין אותו, ואז ראיתי שזה היה אבא שלי, אז סגרתי עוד איזה מגע נחמד. אז הוא כותב שם, יהושע, שהם ניסו לשבור את הזקן, שביום הראשון לעבודה שלו הם ניסו לעשות דברים, כי היה עניין שראש הממשלה ושר הביטחון לשעבר עובד בשדה, מקום פתוח, היו כבר רציחות באזור, ממש פחדו עליו, וניסו לשבור אותו על מנת ש... לשמור אותו במקומות יותר קרובים לקיבוץ, אבל הוא יהושע אומר, אבל הזקן לא נשבר והתעקש לעבוד, והוא באמת המשיך לעבוד עד שבאמת נתפס לו הגב, אבל הוא לא ויתר וניסה לעבוד עוד ועוד, כי הוא ממש, כמו שראו בסרט שיריב, שהקראנו מקודם בן גוריון אפילוג, הוא ממש הרגיש שהוא עושה פה מעשר בראשיתי סוף סוף אחרי ימיו בסג'רה, הוא סוף סוף עושה את זה עוד פעם, מפריח את הנגב, שמבחינתו זה היה באמת חלום גדול, ובאמת, ורגע אני אלך אחורה עוד פעם, אחרי הנסיעה הראשונה של בן גוריון, שהוא פתאום מגלה את האנשים בשדה בוקר, שיהושע מספר שיום אחד, 1953 מאי, שיירת רכבים עוצרת ליד שדה בוקר, מתוכה יוצא בן גוריון, ובן גוריון לא היה איש של צ'יט שאתם בכלל, והוא ניגש אליהם, אני אדמה, ושואל אותם, תגידו למה אין פה עצים? זה המשפט הראשון שהוא שאל אותם. ולאט לאט הם מספרים, יהושע מספר שהם אמרו את שלושת בתי המגורים ואת הדיר, ואז בן גוריון שואל אותם שאלות, הוא לא מחווה דעתו בכלל, הוא לא אומר אם זה טוב, אם זה רע, ואז הם לא שמעו ממנו כמה וכמה ימים, ואז הוא כותב להם את המכתב שאני מניח שחלק מכירים, אני לא יודע אם כולם, והוא כותב להם במכתב, מעולם לא קינאתי באיש ולא בציבור אנשים, לא ברכוש ולא בתואר, אך בביקורי אצלכם לא יכולתי להדחיק רגש מעין קנאה, מדוע לא זכיתי אני להשתתף במעשה מעין זה. פחות מחצי שנה אחר כך, הוא עולה לשדה בוקר. איתן דוניץ. מאיפה בא הרעיון לעשות סרט, ועוד סרט חוץ, זה סרט בריטי, צרפתי, מה... קופרודוקציה. קופרודוקציה. כן. שבעצם מדברת על בן גוריון מתוך הבטן של בן גוריון. נכון. הרעיון הזה של לעשות סרט על בן גוריון, אתה יודע, זה תמיד כשאני מתחיל לעשות סרטים, אני בודק מי עשה לפניי סרט על בן גוריון. צריך הרבה אומץ לעשות סרט כזה. והיה לי מורה, זכיתי באוניברסיטת תל אביב, בבית ספר לקולנוע, להיות תלמידו של חתן פרס ישראל לקולנוע, פרופסור דוד פרלוב. ודוד פרלוב עשה סרט עלילתי גדול על בן גוריון, שרבים מאיתנו בכלל לא מכירים, סרט שנקרא 42-6. בתפקיד בן גוריון הופיע ישראל גוריון, גם הוא לא זוכר שהוא השתתף בסרט הזה. וכשפרלוב נפטר, הקרינו את הסרט הזה בסינמטק, אני ראיתי את הסרט, ובמשך השנים אמרתי, אני חייב למצוא את הסרט הזה. עליתי לירושלים, לאוניברסיטה העברית, ארכיון הסרטים היהודי על שם שפילברג, ושם העותק היחיד של הסרט הזה על בן גוריון. ובא אליי מנהלת הארכיון ואומרת לי, תראה, יש שם על אותו מדף עוד ערימה של גלגלים, אנחנו מדברים על עידן אחר של קולנוע, גלגלי פילם, לכם אני לא צריך להסביר איך צילמו פעם, ויש שם ערימה של גלגלים עם רעיון לא מוכר עם דוד בן גוריון, רעיון של שש שעות,
והבעיה הייתה שהרעיון הזה, שנעשה כתחקיר לסרט של פרלוב, נשאר בארכיון בלי סאונד. הסאונד לא שרד. עכשיו צריך להבין למה הרעיון הזה הוא דבר כל כך נדיר, רעיון מצולם עם דוד בן גוריון. והדבר הזה הוא נדיר כי בן גוריון כראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל מתנגד שתהיה פה טלוויזיה. הוא לא הסכים שתהיה טלוויזיה, אתה יודע מה הסיבה? לא. בן גוריון אמר שביום שתהיה פה טלוויזיה, הנוער יפסיק לקרוא ספרים, הטלוויזיה תבדר אותם ולא תחנך אותם, ולכן הוא התנגד לטלוויזיה. והנה זה קרה. הנוער היום באמת לא יותר, לא טלוויזיה, אלא כל מיני כאלה פה, לא צריך טלוויזיה אפילו בשביל זה, ולא קוראים ספרים. אמרתי נביא. ולכן, כשמוקמת טלוויזיה, הם רק ב-71 נזכרים לראיין את בן גוריון, לתוכנית מוקד, וזו תוכנית של חצי שעה, ושם יש ראיון עם בן גוריון. אבל למצוא 6 שעות ראיון עם בן גוריון מצולם, היה מבחינתי כאילו מצאתי אוצר. אבל עכשיו מה אני עושה? אין לי את הפסקול, אין את הסאונד. אז אמרו לי, תביא טובי הצפיר, שיעשה את ה... ידובב אותו. סיפור ארוך, שנה של חיפושים בכל רחבי העולם, ואני אגיע לשורה התחתונה. בלונדון אני מאתר את המקליט של הרעיון. יהודי בריטי בשם מלקום סטיוארט, גדול המקליטים של הקולנוע הבריטי, הוא היה המקליט של הגשר על נהר קוואי, של אודיסאה 2001, ואני לא אשכח את הערב הזה שאני מתקשר אליו הביתה. האם אתה המקליט של רעיון עם בן גוריון וזה? ושתיקה, ואני מחכה לתשובה, ואז הוא עונה לי, אני אגיד את זה באנגלית בדיוק מה שהוא ענה, אני אצטט אחד לאחד, You know, I'm 86 years old, I should have been dead by now. והמשפט הבא, אני שמרתי את הסלילים המקוריים של הסאונד של הרעיון הזה, כי אני ידעתי שהייתי ברגע ייחודי בחיים שלי, ונתתי רק את העותק למפיק, אבל אני גם יודע שאני אדם מבוגר, ולפני כמה שנים באתי למכון למורשת בן גוריון, והפקדתי שם את הסלילים של הרעיון הזה. ופתאום אני הולך למקום הראשון שחיפשתי בו, בארכיון אצלכם, ופשוט לא ידעתם שזה קשור לרעיון מצולם. ואני לוקח את התמונה ואת הסאונד, מחבר אותם ביחד, ופתאום בן גוריון יושב ב-1968, ומדבר, ואתה לא מפסיק לחשוב על החיים שלנו כאן ועכשיו, ומזה נולד הסרט בן גוריון אפילוג, שראינו קטע שלו באדיבות עוד 8 בתחילת המפגש. כן. זה האיש, מרדוניץ. אופירה, מה אנחנו נעשה עכשיו? נשיר עם החבר'ה. נשיר, אבל נשיר בכל. מה השיר? מחרוזת יפה עם שירי נגב. שירי נגב, זה הזמן. אנחנו צריכים אבל את השירה שלכם יחד. את הכפיים, מצב רוח בוא נצא. קצת דרום עליו ארשב, הרוח במדבר נושב, שביל לערב הירה. לריד יעני באח מיהרת, את תל אמרחיש עברת, והנה הוא חוף אילה. יובילו ליל תרם בא לך אחי אל המדבר שוב שוב נחזור הצוקים יריעו שמש גדולה של אור עוד תזרח עלינו למדבר ארץ לא מים הועד אדמתי שבנו אלייך למדבר ארץ לא מים הועד אדמתי שבנו אלייך ארץ מלוכה רוח וסעם הלוחמים חזרו הוקסער אל המדבר ארץ לא מים הועד אדמתי שבנו אליי יסוסום יסוסום מדבר
הר וציין ותגל ותגל תגל ערבה ותפרח ותפרח ככה חבצלת ותפרח ככה חבצלת כי נפגעו בוא נשמע כי נפגעו במדבר בעים ונחלים ערבה, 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 אין קץ, אין הבוקרים דרה. לא ערער, לא דרדר, לא עץ, רוח בהמדברה. לא ערער, לא דרדר, לא עץ, רוח בהמדברה. זמר הבוקרים יעלה ויפסח על מרחבים אבודים עד הגמר ותזרע החמה ותשקע ומוסיף וקולח בזמר ערבה ערבה אלמון שנות אלפים תמו הבוקר על כבסוס קדמון בדרכים שנשמו הבוקר על כף סוס קדמון בדרכים של השבוע דיו תספרי סיפורים עם יוסי אלפי בוא תשמע עוד סיפור יהיה נחמד